מבקשי מקלט רבים השוהים בארץ סובלים בין היתר מהיעדר תעסוקה ופרנסה. הרשויות שלא ממהרות לספק פתרון לבעיה משמיעות לא פעם אזהרות בגין העסקת מבקשי המקלט, דבר שמרתיע לא מעט מעסיקים ומעמיק עוד יותר את הבעיה. אזהרות אלו מתעלמות מהחלטות בתי המשפט כי אין למנוע את העסקתם כל עוד לא נמצא פתרון לבעייתם. לפי החוק בישראל אסור למעסיקים להעסיק את מי שאין להם היתר עבודה בישראל. יחד עם זאת, למבקשי המקלט בישראל מותר לעבוד. מדינת ישראל הצהירה בפני בית המשפט הגבוה לצדק שהיא מודעת לכך שאנשים שמחזיקים ברישיונות האלה עובדים, והיא לא תאכוף את האיסור על המעסיקים שלהם. היא לא תקנוס מעסיקים והיא לא תפעל נגדם אם הם מעסיקים עובדים כאלה. כדי להנגיש מקומות עבודה למבקשי המקלט, עומלים בימים אלו חברי קבוצת כוח לקהילה, שמורכבת מתושבי דרום תל אביב, ישראלים ותיקים ומבקשי מקלט, על הקמתו של לוח דרושים לפליטים. I worked for some months and now I'm not working. I don't have nothing for money, it's very less. I am working for two days and for two days or three days it helped me to food for survival. It's very difficult for me now to live in here in Israel, I'm saying this. אז אם את או אתה מחפשים עובדים, זה הזמן לפנות לתיבת המייל שמופיעה על גבי המסך, ושיהיה בהצלחה.